Bunu tanıyorum. Bu kadar var ya. Ama ben bir saatlik ne güzel. הכניזה שהיא מספיק, כאילו שהיום כבר שוד, כמה שוד, התבדל ועדיין ליבו. אבל יש עוד כמה שוד, שעות, אבל יש משתדים גם היום, ובשורה טובות. זה שמחה וטוב ליבו. הכדי שחסידים מקפידים שכל מיני נמידים את השמחה. בשורה טובות, התוכה לבן.